הסיפור הזה מתחיל כאן, על מדרגות הרבנות, ויש בו הכל, אינטרסים, יצרים, פוליטיקה, מגדר, מאבקי כוח, סחטנות וכסף. זה סיפור שמתחיל תמיד בזוג הורים שלא מצליח להגיע להסכם גירושים משותף, ומחליט להיאבק זה בזו. והילדים הם שם באמצע, והם לפעמים רק כלים במשחק. טובת הילד זוהי סיסמה. טובת הילדים זה הדבר האחרון שיש שם. כולם מדברים על טובת הילד, ובסך הכל כל אחד מנסה למשוך את האינטרסים של הילד, את הטובה של הילד, לצידו כדי להשיג רווח משני. צהריים טובים, אנחנו מבקשות להתחיל את הישיבה המשותפת. ביום שני האחרון דנו חברי הכנסת באחד הנושאים הכי טעונים שמונח בימים אלה על שולחן הממשלה. קיצור או ביטול של חזקת הגיל הרך. עכשיו ברגע שהאם, סליחה. שאתם... אני עוד לא התחלתי, בבקשה תתנו לי לסיים, עוד לא התחלתי. חזקת הגיל הרך שנמצאת בחוק הישראלי משנת 1962 מתייחסת למצב בו שני ההורים לא מגיעים להסכמה על חלוקת הזמן והאחריות ההורית במקרה של גירושים. החוק נותן לבית המשפט את החזקה, את הכוח להחליט שעד גיל 6 ילדים יהיו אצל אמא שלהם כברירת מחדל. לסעיף הזה השלכות גורפות. כך למשל מספיק שאח אחד יהיה מתחת לגיל 6 כדי שכל האחים האחרים יועברו גם הם לחזקת האם. הרי אף אחד לא יפריד בין אחים. חזקת הגיל הרך יצרה איזשהו קושי לאבות שמאוד מעורבים בגידול הילדים שלהם, להרגיש המשכיות במעורבות שלהם. חקיקה דומה שהייתה קיימת במדינות רבות בעולם המערבי בוטלה על ידי כולן מתוך ההכרה ששני ההורים, האבא והאימא, חשובים עבור הילד. אי אפשר להשוות, אומרים המתנגדים, אצלנו גירושין ונישואין כפופים הרי גם לדין הדתי. גבר למשל יכול לסרב למתן גט. אחרים טוענים בדיוק ההפך. אני חושבת שצריך לבטל בכלל את חזקת הגיל הרך. זוהי עמדתי, בלי מחיאות כפיים. אם יבטלו עכשיו את חזקת הגיל הרך, העניין הזה יהפוך לקלף סחטני נוסף בהליך גירושין. מי שמבקש לבטל את חזקת הגיל הרך אומר, בואו נאפשר לגבר שממילא גם ככה בא יותר מעמדת כוח מאשר האישה, ואנחנו יודעים איך בתי הדין הרבניים נותנים לגברים את הכוח, במזונות, ברכוש, בכל דבר אחר. בואו ניתן להם עוד סוג של כוח. הילדים יהיו קלף סחטני. זה מה שאנחנו רוצים? בדיוק ההפך הוא הנכון. אנחנו כנשים שדורשות שוויון, השוויון צריך להיות שוויון מלא בכל התחומים, ובהחלט לנו אין זכות לבוא ולדרוש, ליצור עוולה אל מול הגברים על מנת לקדם את הזכויות של נשים. פמיניזם זה כאילו שלך, מראייה שהאישה היא מסכנה, האישה היא חלשה, האישה היא אומללה. לא רחוק משם פגשנו את ערן. הוא היה נשוי 5 שנים, וקצת אחרי שנולד הילד הראשון הם נפרדו. כשהיה התינוק בן 8 חודשים, האמא לא הייתה מסוגלת לטפל בו. זהו, ואני מטפל בו בתור אבא, אמא, סבא, סבתא, כל המשפחה, אני כאילו, כל העולם שלו. התפטרתי מהעבודה, חיפשתי עבודה חדשה שאני אוכל לעבוד בשעות שהוא בגן, אני אוכל להכניס אותו לגן, להוציא אותו מהגן, כאילו, שיניתי את כל החיים לחלוטין, בשביל שאני אוכל לטפל בילד. בשלב מסוים חזרה האם לתמונה. ואז יום בהיר אחד, כל התמונה מתהפכת. פתאום יוצא תזכיר של הפקידת סעד, שאני רואה את הילד שלי פעמיים בשבוע, לשעתיים אחרי הגן, ויקח אותו לאמא שלו לישון, והוא ישן אצלי פעם בשבועיים, סוף שבוע. ואתה אומר, כאילו מה? למה? כאילו מה עשיתי לא בסדר? ומסתבר, כאילו כשאתה שואל את השאלות האלה, שואלים לך, לא, אתה היית בסדר גמור, אבל אתה אבא. הילד צריך להיות עם האמא. בעצם מה אתה אומר לי? איך מתייחסים במערכת הזאת לאבא? אתה תשלם את מה שצריך, את מה שאנחנו נגיד לך לשלם, והאמא תגדל אותו. וכאילו, אם אתה יכול לראות אותו מדי פעם, יופי, כאילו, זה יהיה נחמד. בואו ונעשה קצת סדר. בשנת 2005 מינתה השרה ציפי לבני, אז שרת המשפטים בממשלת שרון, את ועדת שנית. הוועדה הגישה את המלצותיה לפני כשנה וחצי, במרכזן המלצה לביטול חזקת הגיל הרך.
הוועדה ניסתה לבנות איזשהו סוג של קונטקסט או תפיסה אחרת, ששני ההורים אחראים לילד. ילדים צריכים הורים משמעותיים בחיים שלהם. זה לא אומר שאבא ואמא צריכים לעשות בדיוק את אותו הדבר. דוקטור דפנה הקר, משפטנית מהחוג למגדר באוניברסיטת תל אביב, הייתה חברת ועדת שנית שהתנגדה למסקנותיה. היא בעד הורה אחד עיקרי, זה שהיה דומיננטי בגידול הילדים לפני הגירושין, בדרך כלל זאת האם. לא צריך לראייתה לפתוח את הנושא למשא ומתן. המחקרים מראים לנו שבהרבה מצבים, כאשר האב מתחייב לקחת באמת מחצית מהתפקיד ולעשות בדיוק את מה שהאם עושה, הוא לא עומד בזה. בין בגלל שדרישות העבודה לא מאפשרות לו, בין בגלל שהוא מקים תא משפחתי, הרבה יותר אבות גרושים נישאים מחדש מאשר אמהות גרושות. בין בגלל שהוא מעדיף לעשות דברים אחרים מאשר עכשיו באמת להיות הורה מטפל. זאת עבודה מאוד מאוד קשה. זה כבר לא נכון כלפי האב שהפך להיות הרבה יותר מודע, הרבה יותר הורה והרבה יותר מתקדם והרבה יותר אכפתי ומעורב. שכאשר בזוגות מסוימים כבר מסביבי לפחות אני רואה אין הבדלים מהותיים. דוד ארז הוא אב לשתי בנות, גרוש טרי יחסית, והוא מנסה לקדם את שינוי החקיקה הזה בעיקר מאז שנקלע בעצמו למאבק גירושין. פתאום התעוררתי וראיתי בעצם מה קורה פה. איך החוק במדינת ישראל מייצר מערב פרוע. האישה משתמשת בילדים והגבר משתמש בזה שהוא אמור לעזור ולפרנס כדי או לראות יותר את הילדים או לא לראות את הילדים ולדרוש פחות מזונות, ובאמת זה מייצר מלחמת מינים שהיא מיותרת לחלוטין. במקרה של יגאל הכל התחיל כמו שכתוב בספרים. מתחתנים באושר ואושר. טסית לצרפת, היא נראית כמו דוגמנית, שתינו נהנים מהחיים. יותר טוב מזה לא יכול להיות. אשתו נכנסה להיריון ונולד להם בן, נקרא לו יותם. קצת אחר כך הקשר התפרק. יותם גדל אצל אמו. יום אחד יגאל אסף את הילד אליו, ועולמו השתנה. איך שאני מעלה אותו לרכב, הוא לוקח את ידו הימנית, ושם אותה בין הרגליים שלו ואומר, אבא כואב. מוריד לו את המכנסיים, מסתכל לו על הישבן, וחושכות עיניי. הוא פנה למשטרה בחשד להתעללות, המקרה הגיע גם לפקידי הסעד, אבל דבר לא קרה. רק אחרי 3 שבועות, כשפנה לבית המשפט, קיבל צו הגנה, הילד נלקח מהאם, אבל הוחזר אליה אחרי 9 ימים, בגלל ספק לגבי הראיות. אתה פשוט נמצא במצב שאתה לא יודע איפה אתה רוצה לעזור לדבר הכי יקר שלך בעולם, ואתה לא יכול. קשה תמיד להיכנס לסיפורים האלה בין בני זוג בסכסוך מתמשך, קשה להחליט למי להאמין. השבוע נפגשנו שוב. הפעם הוא בא לספר שגרושתו הגישה נגדו תלונה הפוכה, בדיוק באותה אשמה. האם קיבלה מיד צו הגנה. נאסר עליו לראות את הילד כמעט לחלוטין. 2 ביום שני, 2 ביום רביעי, וביום שישי, רק יום שישי, משעה נגיד 12, מסיום של הגן עד השעה 7 בערב. אז כבר הוא לא ישן אצלך? הוא לא ישן אצלי, לא. מה אתה מרגיש? אני מרגיש אפס מאופס שמת לראות את הילד שלו. הסיפור הזה נמצא עדיין בבירור משפטי, אבל תלונות הדדיות, כמו גם תלונות שווא, הן כלי שמשתמשים בו לא מעט במאבקי גירושין. זה כלי אדיר. זה כלי נפלא. תחשוב מה זה עושה. זה נקמה מדהימה. וזה כלי בעל אלים, לא יקבל את הילדים. דוקטור פנחס יחזקאלי הוא קצין משטרה לשעבר שערך מחקר בנושא הרגיש הזה בתחנה עליה פיקד. 15% מהתלונות שהוגשו אז נמצאו כתלונות שווא. יש היום אוכלוסיית עורכי דין שמרמזת או אומרת אפילו ללקוחות שלהם שיהיה מאוד נוח אם תהיה תלונה על אלימות במאבק בין בני זוג. זה לא סוד שעורכי דין יוצרים אסטרטגיה משפטית, והחלק מהעניין זה להרחיק קודם כל את הבעל מהבית. קודם כל להרחיק, לתת לו מה שנקרא נוקאוט. אני גרה בבית עם הילדים, אתה לא תראה את הילדים. זה יתרון. מה זה להעיף בן אדם מהבית ולהכניס אותו למאסר או מעצר, או להרחיק אותו ל7 ימים? זה מצוין, מה רע בזה? כולם מסכימים שתלונות שווא הן רעה חולה במערכת, והם מסכימים גם שלשוטרים בתחנה אין בעצם שום ברירה בהחלטה מה לעשות. רוב ההחלטות שלנו החלטות של אי-ודאות. אבל במצב שבו חיים של אישה יכולים להיות בסכנה כתוצאה מאי-הוודאות הזאת, עדיף להחליט לכיוון של מעצר. את נתקלת בנושא של תלונות שווא? כמה זה שכיח? זה שכיח. בתור שופטת ראית את זה מגיע לשולחן שלך?
השופטת בדימוס חנה בן עמי ניהלה בעבר את בית המשפט לענייני משפחה בירושלים. אחר כך שימשה כשופטת מחוזית. מאות תיקי גירושים הונחו על שולחנה עם תזכירים של פקידי הסעד שאמורים היו לעזור לה להכריע בין עמדות ההורים. השורה התחתונה שהעבודה היא לא מקצועית, והתוצאות גורמות לנזק קשה לילד. וכשאני אומרת לא מקצועית, אז אני כבר לא מדברת על האג'נדה שעומדת אל מולם, שגם זה קיים. את בעצם אומרת שמה, שחלק מהתזכירים מוטים בכיוון האישה? כן. את נתקלת באג'נדה הפוכה? לא. זו אמירה מאוד קשה על המערכת הזאת. תראה, זאת אמירה קשה, והתוצאות קשות. מה דעתך על חזקת הגיל הרך? כבר מזמן הגיע הזמן לבטל גם את חזקת הגיל הרך, וגם את נושא המזונות, שהוא מיוסד על אדני הדין העברי, שבזמנו היה דין מאוד ליברלי, כי הוא דאג לילדים כשהאבא זנח אותם, לא יצאה מהבית ולא יכלה להביא פרנסה, והילדים יכלו לגבוע ברעב. הוא לא מתאים לימינו. נושא המזונות עומד כל הזמן ברקע הוויכוחים. מצד אחד קיימים חובות עצומים של מזונות שגברים לא שילמו, מדובר בתופעה קשה ורחבה. מהצד השני יש גברים כמו אבי. הוא חי בדירה הזאת, מרוויח פחות מגרושתו, הוא משלם לה כל חודש כ5,000 שקלים מתוך ה8,000 שהוא מרוויח. לכאן באים גם הילדים. אני מתחלק איתה כמעט חצי מהזמן, אני לוקח אותם 14 יום, אני לוקח אותם 16 יום, אבל אני לא מסיים את החודש. אני לא יכול לקנות לילדים שום דבר, שזה אבסורד בעיניי, אבסורד. שלי עם זה. שלי, אמא קנתה לי זה, אמא קנתה לי זה, אמא הביאה לי זה, איפה אני לא יכול לתת כלום. חייתי. גם אם מהולדת, אני אומר לך, אני אקח להם איזה חנות של 4 שקל, שיקנות להם כמה דברים. אני יכול לעשות את זה. אם האב מפריש ממשכורתו חלק ניכר למזונות הילדים, התוצאה היא שכאשר הילד נמצא אצלו, אין הוא יכול להקדיש את המשאבים המינימליים הדרושים לילד עצמו. פרופסור שיפמן עמד בראש ועדה שהמליצה לשנות את אופן תשלום המזונות בישראל. לחשב אותם על פי ההכנסה של כל אחד מבני הזוג, ועל פי ימי השהייה היחסיים של הילדים אצל כל אחד מההורים. השורה התחתונה של ועדת שיפמן זה פחות כסף לילדים. זה הופך את השאלה של חלוקת הזמנים לשאלה כלכלית. וברגע שמעורב כסף, אז באמת עכשיו לכל אב יש אינטרס כלכלי להגיד, אני רוצה שילדים יהיו אצלי. אז התשובה שלי על כך היא, שאם באמת מדובר כאן ברצון כן להחזיק את הילדים במשך יותר זמן, אז יש לברך על כך. אם מדובר במניפולציה, בתי המשפט ידעו להתמודד עם הבעיה הזאת. חברותיי, בואו נשמע את הדברים גם אם קשה לשמוע אותם, בבקשה. בחזרה לשדה הפוליטי, השרה לבני גיבשה הצעת פשרה לקצר את חזקת הגיל הרך מגיל 6 לגיל 2. יש גם הצעות נוספות והרבה לחץ מסביב. עד כמה הנושא הזה טעון ושברירי, נסו להיזכר מתי לאחרונה שר הוביל כאן רפורמה וסירב להתראיין בנושא. בינתיים אין הכרעה, שני הצדדים מתבצרים בעמדותיהם, ממש כמו בסכסוך גירושין, ושוב טובת הילד היא רק סיסמה למאבק. נושא מאוד רגיש וטעון, ונאמר גם שאם יש תלונת שווא שידוע אחר כך שהייתה תלונת שווא שקרית, אין שום סנקציה על תלונה כזו של אלימות למשל. עוד משהו אחד, משרד הרווחה, שם מבקשים למסור שפקידות הסעד הינן עובדות סוציאליות שעוברות הכשרה מקצועית ייחודית לצורך מילוי תפקידן. אסור שהביקורת כלפיהן תהפוך להשתלחות. הן מגישות את חוות הדעת שלהן לבית המשפט, והם, בתי המשפט המחליטים והפוסקים הבלעדיים. עוד נשמע בנושא הזה מן הסתם. הפסקת פרסומות, מיד חוזרים עם המשך הכתבות.